קניין התורה. בפרשה כתוב, אדם כי ימות באוהל. אומרת הגמרא, אין התורה מתקיימת, אלא במי שממית עצמו עליה. מה הכוונה? הרי חז"ל אומרים, בחג השבועות, כולם יודעים שצריך לאכול ולשתות. מה פירוש שאני אומר, שאין התורה מתקיימת, אלא מי שממית עצמו עליה? להמית את עצמו עליה. אז אנחנו רוצים לפרש ככה, על פי דברי הראש בתמיד. הראש בתמיד אומר שימית עצמו עליה, יוותר על התענוגות, את החומריות, את עצמו הכוונה, לא ירצה את ה... באופן טבעי אדם נמשך לחומריות, מה שתענוגים גשמיים. אומרת לנו הגמרא במסכת עמית, מה יעשה אדם ויחיה? ימית עצמו. וגם בסנהדרין כתוב ככה, לא תימצא בארץ החיים מי שמחיה עצמו עליה, מי שדואג לגשמיות שלו. אומר הראש, מה הכוונה ימית עצמו? לא ימשור בשרו בשמן ותענוגים, כמו שנאמר, כך היא דרכה של תורה, פת במלח תאכל, מים במשורה תשתה, על הארץ תשאל לך, יצא תחיה בתורה תאמן לאשריך בעולם הזה, ותומך בעולם הבא. וגם הוסיפו בתנא דבליהו ואמרו, וכתוב על הפסוק, לכאורה, תורתך בתוך מעיים. למה מדגישים תורה בתוך המעיים? תורה אצבעית במוח, בלב, מה זה תורה בתוך מעיים? אומרים, אומר תנא דבליהו, עד שאדם יתפלל דברי תורה שיכנס בו לתוך מעיו. התפלל על שאכילה יתרה שלא תיכנס בתוך מהר, כי התורה היא רוחנית ולא מי שנמשך לאחר גשם. אז זה מה שאומר, לא תמצא בארץ החיים, מי שמחיה עצמו עליה בעניינים חומריים. זה פירוש אחד. פירוש שני, התמדה. הראש אומר, פירוש השני שלו שם במסכת עמית, מה זה ימית עצמו? האדם צריך לעסוק בתורה כל ימיה תמיד, את כל הרצונות האחרים להעמיד בשביל התורה. זה נקרא, התורה מתקיימת, מי שמית עצמו עליה הכוונה, מוותר על כל הרצונות האחרים. ואכן גם נוסח ברכת התורה שלנו, של נוסח אשכנז, כדאי שנשים לב לנוסח אשכנז, ברכת התורה, אנחנו אומרים, לעסוק בדברי תורה, לא רק על דברי תורה כמו נוסח ספרד, נוסח ספרד זה דברי תורה. אצלנו נוסח אשכנז זה לעסוק בדברי תורה שזה כמו עסק. כי דרכו של בעל עסק, שהוא חושב כל הזמן על העסק שלו. כך צריך האדם להיות עסוק במחשבתו ובמעשיו בתורה. לכן כתוב להגית בו יומם ולילה. אומר הרמח"ל, הנה מפסידי הזריזות הם מגדילי ההצלה. הגדול שבכולם, מה מביא את האדם לעצלות בבקשת המנוחה? הגורמת לשנאת התורה, זה דבר אחד, ואהבת העידונים בתשלום כל תנאים. כשאדם רוצה ליהנות, למצות את התאווה, את ההנהגה שלו. זה אני חושב שאחד מהדברים שאני לא הצלחתי להבין את זה, אבל אני חושב שזה אולי הכוונה. אני בשמחות לפעמים מביאים לנו יין, אומרים, היין הזה עולה 100 שקל בגרוף. אני טועם אותו, אני לא רואה הבדל גדול, קצת אולי יותר דל. אני שואל את עצמי, אדם ישלם על זה 100 שקל? כן, זה נקרא בכל תנאיהם, שלמות, שבמקום שלמות רוחנית, הוא מחפש שלמות בגשמיות. לכן גם כן אדם יקנה מכשיר שהוא נקרא סטריאו. אף עוד פי שיש היום רשמי קול עם קולות די קרובים לזה, לא, הוא רוצה את השלמות הגשמית, בגלל שבאמת צריך לשאוף לשלמות רוחנית. אז אדם מעביר את זה לשלמות גשמית. אז הוא מסביר ככה. מי שרוצה אהבת העידונים בתשלום כל תנאיהם, רוצה למצות את זה עד הסוף. כי הנה אדם כזה, ודאי שתרבד עליו עבודה לפני בורו, כובד גדול. כי מי שיוצא לאכול אכילותיו בכל היישוב המנוחה, לישון שנתו בלא תורה, להימיין ללכת כאילו איתו, כזה דברים כאלה. הנה יקשה עליו להשכין לבתי כנסיות ובבוקר או לקצר סעודתו, מפני תפילת המנחה בין הארבעים, ומי שמרגיל עצמו למנהגות האלה, אינו אדון לעצמו לעשות איפה זה כשירצה. זה מה שחז"ל לימדו אותנו, איזה הוא בן חורין, מי שעוסק בתורה. באמת, תראו את זה, בעלי המוסר,
שאדם עבד, אדם שתרגל לשתות כוס קפה בבוקר, ממש כל יום כך אצלו זה, אם יום אחד אין לו את הכוס קפה, הוא כבר כאילו עובד השתנות. הדבר הכי בולט זה באנשים שמעשנים סיגריות. אנשים שהולכים לסיגריות, אתה תראו אותם פעם אחת, יש שם סיגריה ואין להם גפור. רואים כמה מסכנים. הם רצים אחד לאחד, יש לך גפור, יש לך גפור. הוא לא יכול להשתחרר בזה, בסיגריות. רק בן תורה, הוא חי את החיים האמיתיים, אז אני זוכר, באמת ככה היה, בהתחלה, דורות קודמים לנו, שהיו ילדים, אז לומדי התורה היו מעשנים, למה האמינו שזה עוזר לריכוז. אבל כשנודע שזה לא בריא, אז תלמידי חכמים האמיתיים מיד, אותו רגע נודע שזה לא טוב, פסקו, שלטו על עצמם, יכלו להתגבר על, על כל ההתמכרות שלהם. רק בין, אבל מי שעסוק בעולם הגשמי שלו, אז איננו דן לעצמו לעשות מה שזה, הוא אוהב לרגלים שלו. אומנם צריך שידע אדם כי לא למדוכה בעולם הזה, אלא לעמל בתורה. כדי יוצא צבא במערכותיהם אשר כנתם לחיפזון, שנתם הרי, ועומדים תמיד מוכנים בעת קרב, ועל זה נאמר ביוב, כי אדם לעמל יולד. התפקיד של האדם זה לעבוד ומלוא הכוח שלו, להמית את הנוחות שלו, וגם זה נקרא ממית עצמו את כל הנוחות שלו, את כל הרצונות הטבעיים הגשמיים של הטבע של האדם. יש עוד דבר, לא. מה זה ימית עצמו? יבטל את עצמו, ישפיל את עצמו, כתוב כמו שכתוב, ומתאבק באפר גם של חכמים. ישכב באפר של האבק של הרגליים, כביכול. יתבטל אליהם. אחת הסיבות העיקריות אולי, שענווה היא הכרחית לתורה. כי לימוד התורה הוא התקשרות של האדם אל הבורא. ולכן, אם אדם בעל גאווה, אז הוא מתנתק מהקדוש ברוך הוא, ונאמר, תועבות השם כל גאווה. לכן, לא, לכן שהתורה תשב בלב גסוע, כמו שאמרו לו בשמיים, לא תימצא בישרוע. ולכן אנו מתפללים בתפילת אלוקי נצור, מה אנחנו מבקשים? נפשי כאפר לכל תהיה, ומיד אנחנו מבקשים מה? ופתח לי בתורתך, אם נפשי לכפר לכל תהיה, אני ענב, אני משפיל את עצמי מול אחרים, אז אני יכול לבקש ופתח לי בתורתך. ואמרו נדרים דפנו נאי עמוד ב' ממידה מתנה, כיוון שעשה אדם עצמו כמדבר שמופקר לכל, אז התורה ניתנת לו במתנה. כאילו שראשי מלמד תורה לכל בחינם, שמפקיר את עצמו לכולם, אז הוא נוכל לתורה. הר"ן פירש להזהיר שיש פעורו ביותר, זה נקרא מתנה, זה נדבר, אז הוא זוכה למתנה, הוא אומר אותנו, האדם הוא בהמה תושיע השם, מה זה אדם? אינו בני אדם, שאומרים בדעת, כי אדם הראשון, ושים עצמם כבהמה, מבטלים את עצמם, הם חכמים והכל, אבל הם נכנעים וענבים כמו רסל זולה, גם כתוב, ואם צנועים, חוכמה. אם אדם מתנהג בענבה, בצניעות מסתיר את המעלות שלו, הוא מתנהג, הוא בורח מהכבוד. ככל שאדם מצמיע את עצמו, זוכה יותר כאן תורף. אמר בגמרא, שם על התלמידים בסוכה, בדף כ"ח, נאמר על המעלות הגדולות של תלמידי הלל. כתוב שיונתן בן זאל היה גדול תלמידי הלל הזקן, שכל עוף הפורח עליו היה נשרף. שאל הרבי מקורצק, אז מה היה הגדלות של הרב? אם התלמיד היה כל כך גדול שכל עוף שעובר עליו נשרף, מה הייתה הגדלות של הרבו? אמר, אצלו העוף הפורח לא נשרף. כי הצליח להצניע לגדולתו, שלא הייתה הרכבת כלל. הלל, אנחנו רואים את זה, שהיה מצטיין מאוד ב... העניין הזה של הענווה שהטריד אותו בערב שבת כשהיה בתוך האמבטיה פעם אחר פעם והוא לא הקפיד.
הסבא מסלובודקה אמר לחתן שלו, הבית הקשר, שיחיד לו תורה מאוד מיוחד, שיחיד את זה, אמר לו, תשמור את זה, אל תגיד את זה לך, תשמור את זה לך, בעולם הבא. אמר, רצה לחנך אותו בנקודה הזאת. יש לנו גם מין מסורת, אינני יודע את המקור שלה, אני ניסיתי לחפש, עוד לא הצלחתי למצוא את המקור האמיתי שלה, למדבר צדיק מסתרים. כתוב בגמרא שיש 36 צדיקים שהעולם עומד עליהם, אבל עם ישראל הוסיף מילה אחת, צדיקים נסתרים, למדבורניק זה בדרך כלל אדם שלא מבליט את עצמו, הוא צדיק שלא בולט. כן. יש, זאת אומרת, אדם, אם הוא יכול להועיל לאחרים, זה לא מעלה להיות נסתר. מעלה של הנסתר זה מקום שלא צריכים אותו. עכשיו ככה, אז אם אדם עוסק בתורה לפי כענייני תורה, אז הוא זוכה. על זה נאמר, יגעת ומצאת. לא רק יגעת והשגת, אלא גם מצאת. זאת אומרת, ההישגים יהיו הרבה מעבר למה שאדם יגיע. במתנת שבת.